עם שנה ראשונה. סעיף קצר. מה? סעיף קצר. אחרי תקופה קצרה. שנה ראשונה. פרשת מסור, קוף פי דד, סעיף אי. עמוד קוף פי דד, סעיף. טוב, בוא נתחיל את הסעיף. אליהו, היי. אם בתור הסעודה שתה מים יש אמורים שהם חיים ויש אמורים ואין מבואר, וכאן מלאך סבור ברכות להכיר. אם לא יראו, אלא יראו את הברכה ולבוא, לומר, אחרי זה נכנס שהכל נהיה בדבר. על כן, כדי להתקדם, אני מסתדר ומספק, אז הוא ידעי כי הבן הפוסקים על יפתו. אני זכרי, בן הפוסקים שם הרי. נשאר קודם לתילה, במקום שמידה וישמיים, ויברך עליו. על דעת פתאום, כל מי שישתה בדרך כלום זה טוב, תחבר שישתה כלום זה יהיו, ושלא יצאה בקרה האחרונה. בגלל שאם בקרה האחרונה לא רואים את הטוב. דעתה. דעתה לא יוכל לפתור אותה, ברכה למה ששתה, תורה שתה. טוב, עד כאן. דיברנו על ההלכה הזאת הרבה פעמים, אדם ששתה מים בתוך הסעודה, אז המחלוקת ראשונים, האם הוא צריך לברך על המים שהכל נהיה בדברו או לא? מרן, בסימן תקופה עין ד' הביא את המחלוקת הזאת, ומרן אמר, המדקדק, יראה שהמים ייזהר שישתה קודם הסעודה המים, או שישתה משהו אחר, ויברך עליו שהכל נהיה בדברו, והוא פותר את המשקים שבתוך הסעודה. עכשיו, כל התקנה הזאת שאנחנו אומרים, שאם הוא מברך, שיברך לפני הסעודה, על מים, דווקא אם הוא צמא למים. אבל אם הוא לא צמא למים, אז הוא לא יכול לברך שהכל נהיה מדברו. אז מה לעשות? בן אדם שאין לו משקה אחר, יש לו רק מים. הוא לא צמא עכשיו למים לפני הסעודה. מה יעשה? מה אתה אומר לפעמים? סוכריה. אם אין לו סוכריה, יערער את הברכה בלימור. בזמן הסעודה. בזמן הסעודה, בתוך הסעודה, יערער. עכשיו ככה בלב, ברוך אתה השם, השם השם. אבל בלב. זה בעיה. בגלל השמיים, מי ששותה מים, שותה מים, אני לא יודע, אני לא צמר, שותה. אני גם יכול, כאילו, עדיף לי אם אני עושה לך לערער את הברכה. מי ששותה מים, לצמאו. אם זה לא לצמאו... לפעמים זה לא ברור, זה לא מספיק ברור. כן, לפעמים. בקיץ, בן אדם יודע, אני צריך לשתות כדי שלא יקבל מכת שמש, שלא יתייבש, אבל הוא לא מרגיש. אם אין הנעת החך, לא מברכים ברכה ראשונה. זה הכלל בברכות הנהנים. אין הנעת החך, לא נהנה, לא מברכים. אפילו חולה, שהוא לא מרגיש את הטעם, יאכל סוכר, יאכל דבש, שוקולד, אבל הוא לא מרגיש שום טעם. לא יברך גם. לא נהנה, לא יברך, אבל מה זה לא יברך? כן. ברכה ראשונה תקנו, כל הנהנה מן העולם הזה ולא ברכה, כאילו מה? ברכה, אני לא אברך? כן, אבל אני עכשיו אכלתי. עכשיו אכלתי, אני אכלתי, אני סבא. זה מוזר, שאני ברכה ראשונה. לא, גם ברור שלא מרכים, אחד שלא גידו חולה. ברכה, חבלה. שאתה לקט גרור, אתה לא אומר, יש באמת שום דבר. ברכה, חבלה, מברכים על הנעת מעיים. ואכלת, ואכלת, וסבעת, וברכת. ברכה, חבלה, אתה מברך על מה שאתה סבא. ברכה ראשונה אתה מברך על מה שהחך נהנה. אם החך לא נהנה, לא מברכים. אני שתיתי מים ולא בירכתי, ברכה מים בארון. שוב פעם, נהנית מזה. זאת אומרת, אתה נהנה שאתה רווי. שאתה כאילו בפנים, טוב לך ששתית מים. גם אם לא, גם אם שתיתי סתם, לפעמים אתה בא, אמר תשתה, תשתה. אתה שותה, אז גם לא ברכה אחרונה. לא, סתם. בשבילי זה מיותר לשתות. לא יברך. אם אתה מגיע לאיזה בית, מכבדים אותך בכוס מים. והם הרי עשו להם בירור. כל המשקים שיש להם לא מרגישים לך כלום. אולי לא תשתה, אולי תשתה, אולי לא תשתה. אומרים לך מים, מים הכי בטוח אתה תשתה. מה גם, זה לא תשתה. אתה פוגע בהם, אתה חייב לשתות, אבל אתה לא נהנה. אפילו אם שאתה שיעור, אתה לא נהנה מזה לך. בשבילך לא לשתות עדיף. לא בשביל כלום, סתם, אתה לא רוצה אחרי לא לשתות מים. אבל בדרך כלל ממך, אבל הנה הוא... דבר לך מה, ישר, כל...
לשון הגמרא, לא? זה לשון הגמרא. הגמרא מספרת, היה איזה רועי אחד שהוא קרח את הלחם, כי הוא רצה לאכול לחם, אז הוא ברך, ברך לחמלה מרדה איפיתה והאכל. ככה הגמרא מספרת מה רק. אז הרב עובדי כותב שהעצה הזאת היא פחות טובה מהירהור, בגלל שיש פוסקים שאומרים שיש איסור שלא תישא את שם השם אלוקיך עד השם בכל סוג של שאתה מתכוון להגיד את שמו של הקדוש ברוך הוא, בין אם זה בשפה של לשון הקודש, בין אם זה בשפה אחרת. לכן לא אומרים את מה שהמוסלמים אומרים הוא אכבר, מה שאומרים לפני כן, לא אומרים, כי אתם מתכוונים לשם השם, ולהזכיר את שם השם אסור בין אם זה בלשון הקודש, בין אם זה בלשון אחרת. אז לכן העצה הזאת היא שהבן איש חי כתב להגיד, לכוון ואני מברך עכשיו, ואז אני אגיד את המילים האלו, בריך, רחמנה, גם זה עדיין לא מספיק, בגלל שצריך להגיד מראה דעי עלמה, כי כל ברכה צריך שיהיה בשם ומלכות. לא מספיק שתגיד רק ברוך אתה השם, אפילו תגיד ברוך אתה השם אלוקנו, המוציא לך מן הארץ, לא טוב. זה לא יוצא את החברה, צריך לברך עוד הפעם, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, המוציא לכם מן הארץ. אם הוא לא הזכיר מלך העולם, שהוא לא יוצא את החברה, לא אני מחרב אמן. שם, שם זה השם אלוקנו, ומלכות, מלך העולם. גם מלך לבד לא מספיק. מלך, מה זה מלך? מלך העולם תגיד. צריך להיזהר בזה, להיזהר ולהזהיר. שאנשים שהם, כשרואים איזה מין מאכל, אז הקפיץ בלשון של מזל יותר מדי מהר. ואז, עניים מלך העולם זז מהר. לא אמרו אלוקנו בכלל. צריך להיזהר מאוד. בין המברך, בין אתה ששומע, ואני אמן. לא לענות אמן על ברכה כזאת. אגיד, וואי, תפלא עליך. צריך לענות אמן על ברכה ככה כמו שצריך. בוא נשמע, ואז... אם אתה שומע רק את סוף הברכה. אז זה מרן כתב. מרן אמר שאם אתה שומע ברכה מיהודי, שמחן אבק. אם אתה שומע ברכה מיהודי, אתה שומע את סוף הברכה, תענה אמן. מן הסתם שהוא אמר... גם אתה רואה אותו כבר, נכון? מה? גם עכשיו, אני רואה אותך, אני רחוק, רואה אותך משיעור, אני עוד לא שומע, רואה אותך ממנה. נכון להגיד אמן? אם ברור לך שאני מברך, כן. כן. לא ברור לך, אולי אני סתם לא יודע, אני רוצה לפניך. שאיתנו עוד לא מצליחים. גם זה כשאני אמן. אפשר להגיד, כן. יש גם ברכות של... יש כל מוסלמים שיש לך כל מיני ניסים. כל מיני אנשים ניסים, כל מוסלמים. רק שאתה חוזר, עובד לאותו מקום, אתה מברך. אתה מלאה או... אני לא תברך. אני תברך לך עדיף.
הנהג החכמולוג רוצה לעקוף, מה שלא מצליח לעקוף, אז הוא נכה. אם בית שליטה, עשה איזה שאלה סבתא. עפנו כל אחד לכיוון אחר. מי שראה את הזה אמר, לא היה מי שכולם יצוחרים. מהמשל? אני באר שבע, כאילו... אתה רואה את מהמשל? לא, אתם לא יודעים, לא יש משהו כולה. למה לא בא לפעמים? עוד תביא חגורה. אני פה לא ברור את זה. היום. כן. זה שוב. אני משתם מהם מהתן בחיים. שם יש מוח. יש שבוע. ביום שלישי בלילה. חזר על זה הרבה. חזר על זה חסיד אחד. החזרה של... החזרה של בל. הרבה? לא, לא הוא נראה. לא? לא הנהג. לא הנהג. לא הנהג. של היד הנהג. של היום. לא יודע מי, אחד מה... בדרך כלל הנהג ניצג. כן, כי הוא חי את זה. הוא חי, הוא... לא, הוא חי את האחז, יש לו מה אחיזה. לא, הוא חי את ה... הוא רואה את ה... גם השני רואה, מה עם זה? לא, לא, יש לו אחיזה של ההגה, מה? זה קונטרה, מה אתה רואה? לפעמים אתה ישן, והשני ער על ההגה. ההפתעה פה הרבה יותר גבוהה מאשר... כמה? 30, בן 30. אבא שלי, כל מי שמוציא לשלם, אני כבר לא זוכר. קורא לו רוצח פוטנציאל. עוד רוצח רגיל. ושהיום נערו. רוצח פוטנציאל. אדם צריך לדעת שזה כלי נשק. כן, זה כלי נשק. לא, גם אדם שיש לו רובה. כלי נשק שאין לך שאין לך. גם אדם שיש לו רובה, הוא פחות זהיר, מה לעשות? כל הם מסתובבים עם הרובה. בגלל זה תראה מי יותר הכי חוצפנים בכביש, זה היה נלימוניות, אוטובוסים, סייד, הכי אגרסיביים כאלה, זה כי הם כל הזמן שם, אני כבר לא... לא, חיים אתה... אבל הם פחות עושים תאונות. הם פחות עושים תאונות. בטוח. כן, גורם לאחרים שעשו צורך. לא, אני עושה. אחרים נעצים בעצמם. על קרמה, לא. שולחן ערוך יותר בסימן, ריח י"ח. ריח. הרואים מקום שנעשה נס ליחיד, אינו מברך. אבל הוא עצמו מברך שעשה לי נס במקום הזה, וכל יוצאי יריחו, גם כן מברכים שעשה נס לאבי במקום הזה. שני הרואים. שם מלכות. שאומרו, בוודאי, כל אחד שאין לשם מלכות, אין להם ברכה. רגע, מה זה ליחיד? לך. לך, נעשה נס. אז אני שני אבא עכשיו, אני לא יכול לחיוב שעשה נס לפלוני במקום הזה. כי אם זה לישראל, אז מברכים. כמו למשל, רואה מקום שנעשו בו ניסים לישראל, כאילו, מעברות הים, מקום שהם עברו את הים, מעברות הירדן. גם היום, אתה לא יודע. אני לא יודע, לא. מעברות נחלי ארנון. חומת יריחו, שנבלעה במקומה, מברך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. ובין ברכה זו, בין שאר ברכות הראייה, אומר מרן, הרי הם כשאר ברכות, וכולם בהזכרת שם ומלכות. אם זה בלי שם ומלכות, זה לא ברכה בכלל. מרן רצה... יש דברים שלא נוהגים. מה? אנשים לא נוהגים אותם. לא יודעים, אתם לא נוהגים. אנשים לא נוהגים, כן, לא יודעים, זה לא אומר כלום. מה שאנשים עושים זה לא אומר, אנחנו לא יכולים לפסוק את התורה שלנו על סמך מה שאנשים עושים. אחרת, הייתה משתקעת התורה מישראל. כן. אבל, מרן אומר, כל אלו הדברים אינם אלא כשרואה אותם מ-30 ל-30 יום. ואז הם חובה כמו בפעם הראשונה. זאת אומרת ש-30 יום לא עברת שם. אם אני עובר שם כל הזמן. כל הזמן, אז טוב, אתה מברך פעם אחת וזהו. פעם אחת? לא אומר שיותר? פעם הבאה תברך אם 30 יום לא תעבור פה.
בין ברכה לברכה צריך שיהיה 30 יום. כן, הבנתי. עכשיו, נגיד עכשיו הרחתי שעוד 30 יום אני אברך עוד פעם? לא, לא. או שלא מברך את הרוסס? לא, לא מברך. כל יום אתה שם. למה? בגלל שכשבן אדם מגיע למקום שלא עשה לנס. הוא לא רואה את המקום. הוא לא רואה את המקום. כן. כי כשבן אדם מגיע למקום שהוא נעשה לו נס, אז מתעורר לו הרגש הזה עוד הפעם. כשהוא כל יום עובר שם, אז הוא נדוש. אז כבר, זה לא אותה הרגשה. אני צריך שכשהוא יודע לקדוש ברוך הוא, אז הוא יודע עם כל הרגש, הוא באמת מרענן את מה שקרה לו. אבל אם זה כל יום, כל יום, באותו רגש, צריך התחדשות. גם הנס, הנס צריך להיות של חלילה חיים ומוות, או שבן אדם, לא יודע, אלו נשא, היד לא, לא הלכה לו, וגם הקפיצה במכונה, זה... גם על זה יברך. מה זה היה סתניס? לא של מקרה של חיים ומוות. מקרה של פגיעה, פציעה. שבעיה פציעה. פציעה קשה. בסעיף ת' כתב, יש אומרים שאינו מברך על נס אלא בנס שהוא יוצא ממנהג העולם. אבל נס שהוא ממנהג העולם, כגון שבאו גנבים בלילה ובא לידי סכנה וניצול. באו גנבים בלילה. זה מנהג העולם? לא מנהג. קורה. לילה העולם גנבים. לא, ניצול, ינצל מזה. למה לא? מה, כל גנב בלעות אחלה, לא כל גנב בלעות. אם קיטור, אז הוא... גנב מה עם נשק, בדרך כלל? לא, לא, כמה... ראית אותם? ראיתי, נכנסו אליי הביתה. נכנסו הביתה לא מספיק, ראית? לא, ראיתי, נכנסו הביתה. זה אבל לדעת אם יש להם נשק או לא. בדרך כלל הם באים, בדרך כלל. הם מפחדים על עצמם. אז הם רוצים להיות מוכנים על כל תרחיש. זה לא באים להרים בדואים, באים... מה? באים להרים בדואים. הוא פעם לא באים להרוג, אבל... רק במקרה שהוא מוצא את עצמו במצב סכנה, אז אחרת זה לא היה בא למנוע, היה בא לשאול. לא, בסוכר, אתה לא שמע בלי יחסית במקרה של בן אב שער הגטו. עוד מקרה. אבל הוא אוהב להרגיש פתוח. כן, הוא מגיע עם נשק. ברגע שברגע שהוא מגיע, ברגע שהוא הגיע עם נשק, הוא ישתמש בפעם. אז בדרך כלל גם הם מגיעים בלי נשק. יש לי מראש לו סכין. סכין, בסדר, אני גם יודע, לא. אולי להם, אולי בשביל האיום. בסדר, שאולי... בכל אופן, מרן אומר, דעה הראשונה, לא חייב לברך. אם זה דבר שהוא מנהג העולם ותולדתו. כגון שבאו גנבים בלילה ובא לידי סכנה וניצול. אין לא חייב לברך, ויש חלק. וטוב לברך בלי הזכרת שם ומלכות. אז המשנה ברורה כותב, אם נפל עליו אבן וכיוצא בזה, או שעבר עליו עגלת תאונה. עבר עליו, הוא היה בכביש, עבר עליו איזה סוס ועגלה, שנועה צריך להימחץ למוות. שבדרך הטבע היה שימות על ידי זה, והוא ניצול ממיטה, כשיגיע לאותו מקום משלושים זה שלושים, צריך לברך. תאונה, השם ישמור, אין איזה מסעית. אז הוא אומר דווקא ממיטה. מה? זה דווקא ממיטה. בדרך הטבע היה שימות על ידי זה. לא מפציעה. עבר עליו או מה עליו? עבר עליו. בדרך הטבע היה שימות. ואם נפל אבן, סמוך לראשו, לא עליו. קודם דיברנו שנפל עליו. וניצל. ולא נתקע, לא נתקע, לא נפל עליו. או זרקו עליו איזה ברזל, כמעט פגע בו בעין. בדרך נס לא פגע בו בעין. זה כשנס. לדעה ראשונה לא מברכי. כי זה מנהג העולם ותולדתו. לדעה השנייה אפשר שמברכי. כי כל אדם שקרוב לדבר שיש בו סכנה וניצול, מברך. לא, אבל כן יברך בלי שם ומלכות. כתבו האחרונים, מי שנעשה בנס, יש לו להפריש לצדקה כפי השגת ידו, ויחלק ללמדי תורה, ויאמר הרי אני נותן זה לצדקה. ויהיה רצון שיהיה נחשב במקום תודה, במקום קורבן תודה שהייתי חייב בזמן בית המקדש. וראוי לומר פרשת תודה.
נגיד את הפסוקים שכתובים שם, אם על זה והתודה יקריבנו, פרשת צו זה, פרשת צו. אם על תודה יקריבנו. ויקרא? ויקרא? אני לא זוכר. לא קראתי השנה פרשת ויקרא. ובכל שנה ביום הזה התבודד להודות להשם יתברך ולשמוח ולספר חסדות. בכל שנה יש לו לציין את אותו יום. היום הקדוש ברוך הוא עשה לי נס, תביא רגע לכם לשיעור. תגיד, היום הקדוש ברוך הוא עשה נס. גם אם הוא לא נמצא במקום. מה? כן, גם אם הוא לא שם. צריך לזכור את זה. כן. לזכור את הערב, לזכור את זה. אבא שלי בליל ט"ו באב, ואני זוכר, ליל ט"ו באב. אחותו הגיעה מארצות הברית. הדודה שלי הגיעה מארצות הברית, היינו ילדים. ואז הבן דוד, הבן שלנו, היה בגיל שלנו, הבן דוד הגיע מארצות הברית, לא הכרנו אותו, רק במכתבים היינו כותבים בו. פתאום הוא הגיע, ששון לשמחה בבית, ואז אמרנו למחרת, נלך לקיבוץ חפץ חיים. כולם, כל המשפחה. והם בליל ט"ו באב, הם הלכו כמה, נסעו בקבר דן בן יעקב. אנחנו קמים בבוקר, המיטה של אבא שלי ריקה, כאילו, מסודרת, לא נראה שהוא בדרכם קדם לתפילה. אבל אתה רואה שישנו פה בלילה, כאילו אף אחד לא פה. אנחנו מחכים, 8:00 בבוקר, כולם קמו באותו יום קדם, התחיל ללכת לטיול, 8:00 בבוקר. טוב, הייתה לנו עוד דודה בבני ברק, ואמרנו, אולי הם חזרו מאוחר. אז הלכו לישון אצלה. זה היה מוזר, אבל... אז צלצלים אליה, היא אומרת, הדודה שבאה מחוץ לארץ, הייתה צריכה לישון אצלה, אחותה. אז היא חשבה שלא רצו להעיר אותה, אז היא ישנה אצלנו. לא אצלכם ולא אצלנו. אחרי ככה איזה שעה, אבא שלי חזר הבית, כולו חבוש בתחבושות, מה קרה, וזה. סיפר לנו שבלילה הייתה תאונה, והרכב סיפר, הרכב התהפך כמה פעמים. הרכב התהפך. והוא היה שם מקדימה, אז עוד החגורה תפסה אותו, החזיקה אותו. אבל הדודה שלי ישבה מאחורה, והם שם, הרכב שיחק איתם, כל זה ממש. מסכנה הייתה צריכה לעבור הרבה ניתוחים בגב. כן, השם ישמור. אבל בכל אופן, הם זכרו את התאריך שבליל ט"ו באב, כל שנה ליל ט"ו באב צריך לעשות... תאריך ידוע. כן. להודות לקדוש ברוך הוא. חמישה דברים, אז שישה. כן, שישה דברים על ט"ו באב. אז עכשיו בישיבה. כי אני לא יודע איפה זה. כזה שאני לא יודע איפה לברך לו, שעשה לי נס. בפרשת צו? כן, זה תוך הדבר מה שאני, ומה תודה יפה בבן. טוב. בסדר, יום רפי מאוד. נחזור לעניין. אז היינו באדם שמברך, אדם שרוצה לשתות מים בתוך הסעודה, אז לכתחילה מברך על שתייה לפני הסעודה. אם הוא לא שתה לפני הסעודה, אז בתוך הסעודה יברך בלי שם מלכות. ירהר בלי שם מלכות. זה מה שדיברנו. מה יהיה? בלי שם מלכות? אין. אין. ירהר את הברכה. ‫הרהור כלל כדיבור. ‫כשהוא מהרהר, אין בזה איסור ‫של ברכה לבטלה. ‫כן. ‫וגם ייזהר שלא יצא החוצה ‫אחרי שישתה. ‫משום דבר משנה מקומו, ‫צריך לחזור ולברך ‫כשהוא חוזר למקומו. ‫ונמצא מה שלא, ‫האם לתקנתו... ‫בן אדם בא לשבת לאכול ארוחת בוקר. ‫הוא יודע, אני רוצה להיזהר. להינצל מהבעיה של שתיית מים בתוך הסעודה, אז הוא הכין לעצמו איזה נס קפה,
שתה ברך, ברוך אתה השם, אני אומר לך, העולם שהכל נהיה בדברו, שתה, אני מקווה לפתור את המשקים שבתוך הסעודה, יפה מאוד. בא ליטול ידיים, קבל טלפון מהחבר שלו. אתה נמצא בבית? כן. יש לי איזה משהו להאמיר לך. אתה יכול לצאת אליי רגע לכביש? יצאת לכביש, פספסת את הברכה. לא אמרת כלום. כשתחזור, תברך שוב פעם שהכל נהיה בדברו, ואז תיטול ידיים. כי שינוי מקום, הוא לא עוזר. אבל אם אני יוצא מהבית, או שאני יוצא מהחוצה? יוצא מהבית. מהרשות ששאלו. יוצא מהבית, אבל לחצר שלו שלך. אם אתה יוצא מהבית שלך לחצר שלך, אז זה בדיעבד, זה לא לכתחילה, אבל בדיעבד... כן, אבל אני אשכח לספר את זה, אני מברך, לא מברך. בדיעבד הכל נחשב כרשות אחת. השולחן למדוע, מה? זה חדר אחר. אז לכתחילה, לכתחילה טוב שכשאדם מברך, אז הוא יכוון על הכל. אנחנו נראה את זה כל המשל, שינוי מקום. המשנה הזאת הרביעית, בסימן תקופה עינכם. הוא לא הולך לאכול במדבר. הוא הולך להביא דברים מהמדבר. כן, השאלה אם יציאה למטבח זה נקרא כהפסק, זה יציאה לחדר אחר. אז זה ברור על אחת כתב. אבל זה רגילות כזה. עכשיו, למטבח זה יותר רגיל, כי הוא הולך להביא משהו. המגן אברהם כתב שמחדר לחדר, אפילו בבית אחד, זה נקרא שינוי מקום. מה יעשו אנשים? איך ירגישו? והנה דבר זה אף שהוא כתוב בכמה אחרונים, קשה מאוד להיזהר בזה. וכמדומה שאין העולם נוהגים כן. הוא אומר, מחיפשתי במקום הדין ומצאתי שאין דין זה מבואר, אז הוא מעריך. הוא מעריך. איך יגישו? כן, זה מה שאומר, שאני לא יודע שאני אגיד בחדר האחרון בבית, משהו לא. למה הוא מתוך הסוד הזה? ועל כן, טוב, אני לא קראתי את כל הרחוב שלו. ועל כן, אף דראוי ונכון לחוש לכתחילה לדעת האחרונים שלא להיכנס אפילו מחדר לחדר באמצע אכילתו בדברים שאין טעונים ברכה אחריהם במקומם. אנחנו מדברים כאן עכשיו על אכל פירות, לא מדבר פה באמצע סעודה. אתה מדבר על סעודה, לא מדבר על סעודה. מדבר פה עכשיו על בן אדם שאכל פירות, אכל אבטיח, אכל אפרסקים, באמצע, יש לו איזה משהו חשוב שהוא רוצה להסתכל בזה, הולך לחדר שלו, מחפש ובא. לכתחילה לא טוב לעשות ככה, כי זה מחדר לחדר, ואתה אכלת פה משהו שלא צריך ברכה במקומו. בורא נפשות, לא חייבים לברך איפה שאכלת. זה לא כמו ברכת המזון, ברכת המזון, אכלת כדי שביעה. שכחת ולא ברכת, ונסעת לאשדוד. כשהיית באשדוד, נזכרת, היי, לא ברכתי ברכת המזון, אכלתי בברכיה. תניע את האוטו, תחזור בחזרה לברכיה, תברך שם ברכת המזון, ותחזור בחזרה לאשדוד. זה אם לא יעבור הזמן. אם לא יעבור הזמן של 72 דקות, או של כדי שביעה, שאתה שבע, אם יעבור הזמן, אז לא עשינו כלום, תברך איפה שאתה נמצא. אם נגיד, נסעת, כבר עברו 20 דקות של הנסיעה, ועוד עבר עוד איזה 40 דקות, זאת אומרת, שעה בטוח עבר. שעה כשתחזור, כבר יכול להיות שתהיה רעי וצריך לאכול פה שוב פעם. עזוב, עזוב. תברך שמה וזהו. אבל אני מדבר פה עכשיו על בן אדם שאוכל סתם, שתה כוס מים, שתה כוס קפה. הוא לא יצא לשתות את הכוס קפה שלו, יש לו טלפון בזה. מה? קפה לא דוגמא, אין לו ברכה אמור לדבר. לא, אבל כשתחזור, כי צריך לדבר שם פעם על הקפה שהכל נהיה מדברו? זה כן. לא שתחזור. לא צריך לדבר. חדר לחדר? חדר לחדר. אה, לא צריך. לא צריך לברך. בדיעבד, לכתחילה, תיקח איתך את הכוס קפה. או שבברכה, אבל שהכל הראשון, תכוון שאתה יכול לסתור. על כל החדרים. תכוון בפירוש, אתה פותר את כל החדרים. בסדר, זה גם טוב. אני שאלתי שאלה. בן אדם עומד בשדה, פועל. יש לו יום שלם של עבודה, בשמש, בקבוק מים, בברך שהכל שתה. הוא מתקדם עם השדה. עכשיו הוא עוד 10 דקות יהיה עוד פעם צמא. בעוד שעה יהיה עוד פעם צמא, אז מה עושים? אז זה מראה בסימן קוף עין חית.
מרן אומר, יש מי שאומר שאם היה בגן ורוצה לאכול מפירות כל אילן ואילן, מתחיל באילן הזה, יודע, כשאני אהיה באילן ההוא, גם שם אני רוצה לאכול. כיוון שברך על אילן אחד, אינו צריך לברך על האחרים. והוא, בשעה שברך, היה דעתו לאכול מאותם האחרים. היה דעתו. אז לא צריך לברך. אבל אם זה משדה לשדה, לא, אתה עובד במתחם. במתחם אחד לא צריך לברך. מה קורה במידה ויש לך נניח אתה לוקח תפוח ומתקדם, אתה אוכל, ביס פה מתקדם ביס פה, מה לא, אם תסתובב עם זה גם בכל הארץ, אין בעיה. הבעיה היא מתי אני בא לדון, כשאני מניח אותו, לא לוקח אותו איתי, משאיר אותו ויוצא וחוזר. או למשל, אני שתיתי מהבקבוק מים כשהייתי באוטו. עליתי ללקוח, סידרתי לו שם איזה משהו, ירדתי בחזרה לאוטו. צריך לברך שהקודם ידברו שוב פעם. זה הפסק. מה תגיד, אבל איזה דקה הייתי שם. בסדר, דקה לא מעניין אותי, דקה רעבה. אבל יש כאן הפסק, אתה יצאת מרשות לרשות. ודאי שצריך לברך. לא רק שאלה אחת זאת אומרת, ברשותך. בן אדם שנוסע באוטו. אתה יוצא לטיוד עכשיו, אוטובוס מפה עכשיו לחיפה. נתן את הידיים, בירך אתה מוציא את הנוסע, האוכל. אוטובוס נוסע. זה נחשב שאוכל במקומו, או שבגלל שהאוטובוס נוסע, אז אני חושב שהוא מדלג ממקום למקום. לא, זה גם מרן. מרן אומר, אם אכל פת במקום אחד, וחזר ואכל במקום אחר, אינו מברך ברכת המזון אלא במקום השני, כמו שנוהגים הולכי דרכים שאוכלים דרך הילוכה, ויושבים ומברכים במקום סיום אכילתם. איפה שהוא מסיים, שם הוא מברך. אבל אם אתה עושה באוטו למשל, הוא מתקדם, כשהוא יסיים, שם הוא יברך. כשסיימתי ואני לא עובד, לא, אני מברך עוד 5 דקות. אני ממשיך להתקדם. כן, אבל זה באוטו. כן. לא, לא יצאת. זה נקרא אותו מקום. אם הוא רוצה מידה, התחיל איפה לאכול, בוא יש לשניים, הוא עכשיו בדרך עוד 10 דקות יגיע לבית. הוא לוקח את מה שאני אומר, אני שוכן, שומר אותה, מפסיק לאכול, מגיע הבית לחסם, לא שם, זה טוב לאכול, אבל גם טוב. האוכל איתו. כשהאוכל איתך אין בעיה. כל מה שאנחנו מדברים זה כשהוא לא לוקח את האוכל איתו. אם האוכל נגיד בתיק או משהו. לא משנה, אבל הוא פה איתו. הוא לא שם את האוכל ברשות אחת והוא הולך לרשות אחרת. אין בזה בעיה. לפעמים מישהו דופק בדלת, אתה יש לך ספק. אני לא יכול לברך. לא יודע, אני לא חיוונתי, חיוונתי. אם אתה לוקח לך את הכוס קפה, נעים לך לפתוח את הדלת ככה עם כוס קפה ביד. בסדר, אפילו לא דווקא ביד שלך. תיקח אותו איתך מהחדר לחדר שלך. כשאתה פותח את הדלת, תשים אותו שם בשולחן, אבל מהדלת אתה רואה אותו. בסדר, גם טוב. לא יכול לשמוע עכשיו באורח שאתה מחבר אותו בחצי כוס קפה, וזה מה שיש לך להביא לי. רבע כוס קפה. כן? בסדר, אם זה ככה, גם טוב. אנחנו עכשיו מדברים על דינים של ק"ע-ח. זה נשמע גדול בפרשה הבאה. אנחנו עוד בפרשת נשא, לא בפרשת בעלותך. אנחנו מתקדמים. הקמי נשא הגענו לנס. הוא שעשה לנס. עמוד קפה. עמוד קפה, כן. עוד נס עם הקפה ויהיה קטן. עוד נגע על הקפה. נס קפה יהיה. בסדר. טוב. וכן כתב רבנו מערכו, רבי חיים ביטל תקנה זאת לשתיית המים, והזהיר שישתה פחות משיעור. כדי שלא יתחייב בברכה האחרונה. ואם יש יין בתוך הסעודה, אני לא צריך לזה. כי ברכת היין פותרת כל מיני משקים, וכנזכר בשאר פעמי המצוות. רגע, שתית עכשיו מים בברכת ברכה האחרונה. זה שאני נתתי ידיים, זה כאילו, מחק הכל? הרי עכשיו אם יש בסוף שתיתי ברכתי ברכה האחרונה, אני יכול להמשיך לשתות, נכון? אז מה הבעיה שם? שתיתי איתו מביא, דברתי ברכה אחרונה, אפילו. כי היה בדעתך שאתה רוצה להמשיך לשתות. כן. היה בדעתך. היה בדעתי להמשיך. יופי, עכשיו אני שתיתי לפני נטיית הידיים. שהוא, שבירכתי בדרכה ראשונה, ברכה אחרונה, ואני אומר, אני אמשיך לשתות בסעודה. מה הבעיה עם זה? אבל אתה מכניס את עצמך לספק אם צריך לברך בכלל בורא נפשות. כי אם אנחנו נחליט... אני אסביר. אם אנחנו נחליט שהמים האלו... מה הספק אם אדם ששתה מים לפני הסעודה, רביעית מים, יש לנו ספק, לברך על זה בורא נפשות עכשיו לפני נטילת ידיים או לא? מה הספק? הספק הוא, על מים שבתוך הסעודה
אנחנו אומרים לא לברך. כי ברכת כי המוציא בברכת המזון פותר. מים שלפני הסעודה, שאני שותה את זה סמוך לסעודה, זה נקרא קשור לסעודה? מביא את התאבון. שזה מביא לך תאבון? ואם זה מים שקשורים לסעודה, זה מביא תאבון, אז לא צריך לברך על זה ברי נפשות, כי זה קשור לסעודה, ואז ברכת המזון תפתור. לכן זה לא חלק להגיד, אני אברך, ואין לי בעיה עם המים שבתוך הסעודה. הבעיה זה לא רק המים שבתוך הסעודה, הבעיה היא לברך בכלל ברי נפשות. על המים האלו עוד לא. אם המים האלו הם קשורים לסעודה, אז לא צריך לברך בכלל ברי נפשות. זה הספק. לכן, אדם שברך להלכה, אדם שאכל, אדם ששתה מים לפני הסעודה, שתה רביעית מים לפני הסעודה, לא מברך ברי נפשות. ספק? אולי ברכת המזון תפתור את זה? כי ספק לא יברך. מה יהיה אדם שמביאים לו בתוך הסעודה ויסקי? או קוניאק? 777? 999? לא יודע מה. צריך לברך על זה שהקוניה בדברו? או לא צריך לברך שהקוניה בדברו? על יין מברכים. על יין פשוט שברכים. השאלה היא, האם צריך לברך... מה ההבדל בין הקוניאק לקולה? חמק מדינה. אם אנחנו נחליט שהקולה, אם אנחנו נחליט שהקוניאק הוא גם כן גורר את הבת האכילה, זה עושה לך תאבון טוב, פותח לך, פותח שערים בתבונה, אז לא צריך לברך, כי זה חלק מהסעודה. אבל יש כאלה שלא, זה לא בשבילהם, זה לא גורר להם את הבת האכילה. זה הם עושים פשוט שהם ירגישו טוב, אבל לא יותר. הם אוהבים את ההרגשה אחר כך. אז הוא לא יצטרך, אז לכאורה הוא כן יצטרך לברך. הבעיה היא... אם הוא שתה מים. אם הוא שתה מים לפני הסעודה? לא, הוא שתה... בתוך הסעודה? כן, שתהיה לי באותו הסעודה שם, שם מביאים לי קוניאק. על מה אני אברך? על מה אני לא אברך? זה אני אברך עכשיו. על מה אני לא אברך את ה... על מה אני לא אברך את ה... בגלל שמים זה תפל לסעודה, אבל זה לא תפל. זה אני לא רוצה אותו לחלק מהסעודה. למשל, בן אדם שאוכל גלידה בסוף הסעודה, צריך לברך עליה שהקוניאק מדבר או לא? מה אתה אומר? בן אדם שאוכל גלידה בסוף הסעודה. מחלוקת. הכל מחלוקת. מה מחלוקת? שזה מתנהם עשר, זה נהיה משקים. הרבותי חזר בו. דווקא הרבות מול ככה ענה לי מישהו ביום שישי. שמה? שגלידה, ארטיק קרח זה כמו משקים, היא לא רואה. צריך לברך על זה. הרב, זה כמו פירות ומגדלים שמביאים בסוף. בדיוק. זה צריך לברך גם בסוף הסעודה וגם אחרי ברכת המזון צריך לברך עוד פעם. אחרי ברכת המזון פשוט, אין בעיה. אבל אני בא לדון אם בתוך הסעודה יביאו לך ארטיק קרח. בסוף. צריך לברך. אם משכת כבר את הידיים שלך בסעודה, סיימת, זהו, חלאס. כן. ובסוף יביאו לך. זה ודאי. למה? גם אני באמצע סוף. אני שואל אותך שאלה. משכת ידיך... מה השם שלך? איתן. איתן מושביך. אם משכת ידיך מן הפת, יביאו לך עכשיו כוס סודה, כוס מים. אבל איך זה שהכל היה בדברו? אם משכתי ידיי כבר? כן, משכת ידיך מן הסעודה. אני יכול להגיד לך מה אנחנו נוהגים לגבי פירות וירקות? לא לגבי פירות, אני שואל אותך עכשיו לגבי מים. תברך או לא תברך? מה אתה נוהג? לא מברך. מים לא. לא מברך. אם אני דן את הארטיק כמו משקה, אז גם על הארטיק לא תברך. זה מין מגדלות, זה מין... זה מה שאנחנו אומרים. הארטיק זה קינוח. זה לא משהו שהוא בא להשביע אותך. הוא לא בא לשרות את האכילה במערב. אז בזה פשוט שצריך לברך. הרב עובדיה, עליו השלום בהתחלה, הוא נקט שעל גלידה, בסוף, על גלידה בתוך הסעודה לא צריך לברך. למה? הוא הביא ראייה לגבי מקווה. לגבי מקווה הדין הוא שהכפור והגליד, מים שהם כפויים, אז הם מצטרפים להשלים למים שיער. למה? אבל עכשיו זה כפור, זה לא מים. אני דן את זה על שם סופו. אני דן את זה כאילו זה, כאילו זה משקה. אז הוא אמר, אם ככה, אז הגלידה, נדון אותה כבר על שם סופה. ועל שם סופה, הרי, היא תימס.
בסדר, זה דבר שהוא נמס, אז אני אדון אותו כמשקה. משקה בתוך הסעודה, לא מברכים. ככה היה דעתו, ככה פסק בילקות יוסף בחלק ג'. אבל מה זה משנה שזה משקה? אבל המשקה הזה הוא בא לקינוח סעודה. הוא בא לקינוח סעודה, הוא לא בא בשביל... הוא לא בא לחלק מהסעודה. יבחין עמי גם נס קפה. בא אליך עכשיו כוס נס קפה, בסוף הסעודה. זה לא חלה, זה לא מים. אתה יכול לדעת אותו כמו גלידה. וגם כן קינוח. נכון, זה בעיה. נס קפה זה יותר בעיה. נס קפה זה יותר בעיה. אם הוא באמת הוציא את הפת, או שהוא הוציא את ה... הוציא ניילון, החליף את המפה, שם מפת שולחן אחרת, אז יותר בקלות אפשר לומר שיהיה בריך. אבל על גלידה, בהלכה ברורה של הרב דוד יוסף, אז הוא כתב שעל גלידה צריך לברך, כמו שאמרתי עכשיו, ואז הוא כתב שם, שאלתי את אבא שלי, שאלתי הרב עובדיה, והרב עובדיה אמר לו שעל גלידה צריך לברך שהכל נהיה בדברו. כי מה זה על שם סופו? זה סופו, אני שאתה אוכל אותו, הוא עוד קרח, אתה עוזר סופו. ככה הוא אמר לו. הוא אומר, וככה הוא עשה הלכה למעשה. ככה הוא ראה הלכה למעשה שהוא עשה. רק הוא אומר שפעם אחת בשבת הביאו לו גלידה, לרב עובדיה. הוא לא רצה לזה, הוא רוצה לשמור את זה אחרי דריקת המזון. למה? זה הכי טוב. למה? שלא יוסיף ברכות. בגלל להוסיף ברכות, אבל הוא לא אמר טעם אחר. בגלל... בשבת, מה יש לנו? שאין לנו ביום חול? יין. יין. יין פותר כל מיני משקים, לא משנה איזה משקה. אם זה משקה שבא מחמת הסעודה, או משקה שלא בא מחמת, מה זה משנה? יין, ברך טעם יין. אז אם אני אדון את הגלידה כיין, אז היין פתר גם את הגלידה. אז זה צריך לשים לב. אם אני אדון את הגלידה כמשקה, אז היין פותר את הגלידה. אני לא יודע אם זה גלידה כמשקה, נכון? נדמת כמשקה. נדמת כמשקה? כן. אם שתיתי יין, אם שתיתי יין, אז אני מברך על הגלידה. זה ספק. למה אני לא יודע כמשקה? לא, אנחנו דנים אותה כמשקה. רק אפילו שאני דן כמשקה, אבל כיוון שזה משקה שבא שלא מחמת הסעודה, זה לא קשור לסעודה, זה קינוח, אז צריך לברך עליו. אבל אם אני מברך על יין, יין הרי פותר כל מיני משקים, בין אם הם באים מחמת הסעודה, בין אם הם לא באים מחמת הסעודה, זה לא משנה. זה הייתה הסברה, לכן בשביל זה, מחמת הספק, הוא השאיר את זה לאחר ברכת המזון. אם אדם שותה יין, ואני יודע מה הכוס יש, לא יש, גבינה. גבינה זה לא משקה. גבינה זה לא משקה. אז לא מגבינה. כי גלידה, אם תשאיר אותה, היא תימס. זה המצב סבירה שלנו. גלידה זה תימס. הכי טוב, אם אתה רוצה לאכול גלידה בסוף הסעודה, ביום רגיל אין בעיה. אתה יכול לברך שהכל יהיה מדובר בסוף הסעודה, אין שום בעיה. אבל בשבת שבירכת גפן, בתחילת הסעודה, אז או שתשאיר את זה לאחרי ברכת המזון, או שתברך, לך סוכר, או סוכריה, תברך על זה שהכל יהיה מדובר. אז אתה פותר את כל... עשירי קודש. הנה, הבא עשירי. עשירי קודש, תדע, שכתוב. יש עוד. הרב, מה ראשי לבות? וכי למה מעשה עקיבא? מת עקיבא. וכי למה מת עקיבא? שהיה רועה, בקר רצון. ופה נתקעתי. שם, מה אמירה? יכול מעשה בקר רצון. תשמעי, זה עולם לדעת. זה כמו שניים. מעשר מהם. זה כמו שניים. אין בעיה, זה יכול להתקדיש פעמיים. וואו. טוב. ברוך ה' לעולם.